אני רוצה לספר לכם על מקרה מעניין שקראנו בתקופה הנוכחית. הרבה אנשים מאוד מאוד בלחץ, ויש לנו לקוח שהוא נכנס לאתר של נתוני אשראי, ולא יודע איך שהוא נלחץ ומחק לעצמו את הנתונים של בנק ישראל, של מחלקת נתוני אשראי, ואז הבנקים היום לא יכולים לתת לו אשראי, כי אין לו בכלל, אין לו תיעוד אשראי. אז כן, אז הבאנו או שנה אחורה ומנסים למצוא עוד פתרונות, אבל אנחנו כבר יודעים שנכנסנו פה לבעיה, וכנראה גם אם נאשר לו את זה, הריבית תהיה גבוהה יותר, כי הבנק כביכול לא יודע עליו כלום. גם אם הוא ראה אוש שנה אחורה, או אושי מבנקים אחרים, בגלל שהוא מחק נתונים, גם אם זה לכמה רגעים, רואים את זה, שהוא עצר אספת נתונים, וזה באמת בעייתי. למרות שהלקוח הוא לקוח בסדר, טעות אנוש, אבל כן, עדיף לא לעשות את זה.